כבידה, הכרח. הסיסמה הכרח, היא נכנסה, הפתגם, לחוקי ההיסטוריה. שגם להיסטוריה יש חוקים. זה חידוש, כי ההיסטוריה נראית אוסף של מאורעות לא קשורים אחד לשני. האם יש קו ראשי שמכוון את ההיסטוריה? כמובן לא קו נוקשה כמו בפיזיקה, אבל יש איזה חוק, או שזה אוסף אירועים לא קשורים אחד לשני, או שההיסטוריה יש לה כיוון. הפתגם השגור, הפתגם היותר שגור בעולם, שיש כיוון להיסטוריה. פילוסופים עסקו בזה. אמנם הפתגם שהיה שגור זה המטריאליזם ההיסטורי. מה מכוון את ההיסטוריה? המטריאליזם, החומר, הכסף. הכסף זה הקומוניזם, הקפיטל, יחסי הממון, זה מה שנותן כיוון להיסטוריה. קרל מרקס. וזה לא נכון. לא הכסף קובע מה קורה בו. הציונות זה לא מעשה רנטבילי. לא עשו את זה בשביל כסף. שטויה. יכול להיות שעכשיו המדינה היא עשירה, בסדר. יכול להיות שהיהודים העשירים שהם בארץ, אם היו בחוץ לארץ, היו פי עשר יותר עשירים. אבל ודאי יש חוק להיסטוריה. ואתה יכול להסביר בדיוק, זה המאמר הבא, מהלך האידאות. אבל בינתיים אנחנו רק מסבירים שאמונה, התגברות האמונה, התגדלות האמונה, זה חוק בהיסטוריה. האדם יהפוך ליותר ויותר מאמין. אבל זה לא בדיוק מעלה רציף, עליות, ירידות, משברים, קשיים, הרבה דברים הם כאלה. עוברים דרך סיבוכים ונפילות, אבל הם מתקדמים. אז זה הכרח. הכרח שכל המין האנושי יאמין, וזה הטבע שלו. זה טבע נעים, זה טבע נפלא. החופש, זאת התרועה ההולכת עם התקיעה של ההכרח. תקיעה התרועה. אז התרועה מצטרפת לתקיעה. התקיעה היא העיקר. תקיעה? תרועה תקיעה. תקיעה? שברים תקיעה. אז יש התקיעה של ההכרח, שזה פתגם שגור. יש עוד פתגם שגור, החופש. עכשיו, לכאורה החופש. הוא גם פועל נגד האמונה, נגד התורה. התורה זה לעבוד את השם, להיות עבד. זה מותר, זה אסור, וכן הלאה. אדם אוהב חופש. אז אנחנו נגד החופש? או אנחנו בעד החופש?
אבל יש שלא מבינים מה זה חופש. הדבר השני, כמו הכרח, אנחנו מקבלים שיש הכרח או לא מקבלים? אפשר לדחות. נאמר, כל ה... כזה פילוסופיה של ההכרח, ההיסטורית, היא לא נכונה. לא, היא נכונה. רק צריך לדעת מה ההכרח. אותו דבר החופש. אנחנו בעד החופש. רק נשב יחד, נברר. מה זה חופש? התיכוניסט שאומר, מה... בגלל שאני דתי אני מפסיד. הכל אסור. מה שנחמד אסור, מה שמציק, מכריחים. אני מפסיד. חילוני, חופש. ככה גם קראו לפעמים. היראים והחופשים. מה זה חופשי? חילוני או חופשי? אז מה אתה אומר על החופש? תשובה. הוא יצא כארי נורא ממסגרתו. מה זה מסגרתו? סגור. כלא שלו. אשר ירמוס בזעפו את הכפירה, ירמוס תולעת ארסית בזויה ומגועלה. לא רק שהחופש אנחנו לא נגד, אנחנו בעד, אלא החופש הוא שירמוס את הכפירה. שהיא דבר מגעיל, בזוי, ארסי, אפסי, כלום, שום דבר, תולעת. כשהחופש יצא ממסגרתו. כי בינתיים, לחופש אין חופש. החופש קלו. החופש נתפס כחופש לעשות דברים קטנים, טיפשים ומגעילים. זה לא מה שנקרא חופש. אז מה זה כן חופש? נראה בהמשך. מה זה אדם חופשי? למה אתה מעשן? אני עושה מה שאני רוצה. אבל זה לא מה שאתה רוצה. אתה לא רוצה לעשן. כי הרי אתה יודע שזה מביא מחלות. וזה מסריח את הפה. וזה מחלה ממון. וזה מפריע לאנשים. אז אם הוא לא רוצה, למה הוא מעשן? כי הוא לא מצליח לרצות מה שהוא היה רוצה לרצות. הרצון שלו אינו חופשי. לכן הוא רוצה דברים שפילים. אז מה זה באמת חופש? חופש זה אדם שהוא נאמן לטבע שלו. זה החופש. אבל אם אני בוגד בטבע שלי, מדכא, מתאמר בטבע שלי, אני לא חופשי. אני מסכן, אני מעשן, אני חוטא, וכן הלאה. לקחתם את המילה, את המושג, את האידאל של חופש, והפכתם אותו למין עבדות. שמה תאמרו? זה מעניין מאוד, זה מה שאתה אומר. אבל איפה זה כתוב? תמיד על כל מה שהרב קוק אומר, אפשר, איפה זה כתוב? קודם דיברנו על ההכרח. איפה זה כתוב? שיש הכרח, שיש, והחופש. איפה זה כתוב? תשובה. כמו הרבה דברים.
זה כתוב בסתרי תורה. למה בסתרי תורה ולא בגלויי תורה? כי טרם הגיע הזמן לדבר על זה. סתרי תורה זה דברים אמיתיים, אבל עוד לא הזמן. ואם אדם מדלג ולומד טרם זמן, הוא יוצא מבולבל. 100 שנה לפני הזמן, 1,000 שנה לפני הזמן, עוד לא הגיע הזמן. איך נדע מתי הגיע הזמן? נדע. חכמים ידעו. עוד לא הגיע הזמן, מזמן, לא יודע, מרבי שמעון בר יוחאי, לדבר על חופש. לכן הוא הסתיר את זה בספר הזוהר. על מה דחירו? הגיע הזמן, מוציאים. כן? איך הטבע זה המסגרת? המסגרת, לא. הטבע זה החירות האמיתית. המסגרת זה חמיסת הטבע. החופש הוא בבית הסוהר. החופש חייב מסגרת כדי לצאת ממנו? לא, החופש לא חייב מסגרת. להפך, המסגרת הורגת את החופש. אני אומר לבן אדם, תראה, אתה חופשי, אבל אני שם אותך בכלוב. אז אתה חופשי בכלוב. זה לא נקרא חופש. אבל בכלוב הוא יכול לזוז חצי מטר פה, חצי מטר שם, אתה רואה שאתה חופשי. לא נכון, הוא לא חופשי. הוא בכלוב. יכול נעמד לעצמו בתוך כלוב? לא. כי הוא רוצה להתרתן, כי הוא רוצה לעבוד, כי הוא רוצה לפגוש את אשתו, הוא לא יכול בתוך הכלוב. הוא בבית הסוהר. אבל הוא מרמה את עצמו שבתוך הכלוב הזה הוא חופשי. אבל הוא לא חופשי, הוא בכלוב. אפשר לקרוא לזה כלוב, אפשר לקרוא לזה מסגרת. הוא לא יכול להיות עצמו. הוא בצינוק. גם בצינוק אפשר לזוז קצת. זה חופשי, מי שבצינוק? לא. אז איך אתה מגדיר חופשי? חופשי זה הולך על פי נשמתו. זה נקרא חופשי. אותו דבר כמו ההכרח. ההכרח הוא שהנשמה היא תפרוץ, תפעל פעולתה. החופש שהנשמה חופשית. אבל אם הנשמה לא חופשית, זה כלום. והחופש יצא כארי נורא ממסגרתו. החופש יגיד, נמאסתם עליי, חנקתם אותי, תנו לי לנשום, תנו לי לחיות. איפה המושג הזה? היינו באמצע לומר. זה בסתרי תורה. מוזכר גם באורות התשובה קצת פה שם. עלמא דחירות. עולם החירות. עולם החירות זה הנועם העליון של הדביקות האלוקית. אשר ירמוס וזעפו את הכפירה כרמוס תולעת ארסית בזויה ומגועלה. תשוקת החופש תבוא למרום פסקתה. כלומר, יש חופש קטן, כלוב, בכלוב, במסגרת, בצינוק. למה אתה אומר שבצינוק אתה לא חופשי? הנה, אתה יכול להזיז קצת את היד, קצת את הרגל. זה נקרא חופש. לא. למרום פסגתה שוקת החופש.
חופש מוחלט. ואדם יכיר שהוא יש לו רשות לחיות ברוחו פנימה כאשר הוא. אל תחמסו ממני את החופש לחיות כמו שאני באמת. כאשר הוא, איך הוא אומר? ברוחו פנימה כאשר הוא. החופש זה החופש להיות אני. בכלוב אני לא אני, כי אני אוהב ללכת, לרוץ, לנסוע לאופניים, ללכת לעבוד. אז אני לא אני. אתה חומס את האני שלי ממני. בסוף אדם יבין מה זה האני האמיתי של האדם ומה זה כפי חפץ הטבע האביר של נשמתו החיה. יש לו נשמה. החופש זה החופש של הנשמה ולגוף, גם לגוף, אבל עיקר זה חופש הנשמה. אם הגוף יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל נשמה כלואה, זה לא חופש. אז מה החופש? גם הגוף, גם הנשמה. הגוף כולם הבינו. לכן באמת הצהרת זכויות האזרח בעולם לפני 200 שנה, אתה לא יכול להכניס בן אדם לבית הסוהר בלי שום הצדקה וכן הלאה, זכויות האזרח, זכויות האדם והאזרח, יפה מאוד. אבל זה רק הגוף, זה חצי מלאכה. גם זה מלאכה. יש לנו מדינה, להיות עם חופשי בארצנו, מעולה. אבל זה חצי מלאכה. זה גם החצי הפחות חשוב. כמו שכתוב בספר קהלת. והנפש לא תמלא. משל לבת מלך שהתחתנה עם עירוני. והעירוני הזה הוא אדם טוב. קונה לה הרבה דברים כל הזמן. זה לא מעניין אותה. היא מתגעגעת לארמון המלך. הנפש לא תמלא. אותו דבר הנפש. היא בת אש שמימית. אתה יכול לקנות לה אוטו, אוכל. זה לא ממלא את הנפש. המהלך שיש כאן לגבי החופש הוא דומה למהלך לגבי הכרח. אתה טוען שיש הכרח, נכון, אבל אתה מדבר על הכרח מטריאליסטי, אני מדבר על הכרח נשמתי. אתה מדבר על החופש, אני מסכים איתך, אבל אתה מדבר על החופש לגוף לעשות כל מה שהוא רוצה. אני מדבר על החופש לנשמה. רגע, יהיה גם טוב לגוף. כלומר, הרב קוק בדרכו בקודש. לא תמיד, אלא על פי רוב. הוא לא לוחם נגד מושגים זרים. אלא הוא גנב, הוא גזל את החנית. מיד המצרי והרג איתה את המצרי. אתה מדבר אחריה, תביא, אני לוקח. אני אסביר לך מה זה אחריה חניתי. אתה מדבר על חופש, בבקשה, אני אסביר לך מה זה חופש חניתי.
כמובן יש דברים, אין מה לעשות איתם. צריך לזרוק אותם. אין מה לעשות. עם עבודת הפאור ולצוע, צוע צריך לזרוק לפח. אבל יש דברים, אפשר לרומם, להציל. אבל למה לא בדורות הקודמים? כי בדורות הקודמים לא האמינו שיש הכרח. אז אם תדבר, לא יודעים על מה אתה מדבר. בדורות הקודמים לא דיברו על חופש. עכשיו מדברים. עכשיו 200 שנה, לא דיברו על חופש. אז עכשיו, תוציא. חופש של הגוף. כן, מה שאמרתי, זכויות, האזרח, האדם. מדברים על חופש, חופש, חופש. להיותם חופשי. ארצנו, לא כל אדם הוא חופשי, הוא חופשי. אז אנשים התאהבו במושג של החופש. אבל זה חופש קלות, שהוא לא חופש. אני אסביר לך מה זה חופש. זה החופש של הנשמה. יש גם אנשים שמבינים, שמחפשים חופש הנשמה. כשאדם אומר בסגנון של העידן החדש, אני מחפש את האני שלי, הוא לא מתכוון לגוף, הוא מתכוון לנשמה, הוא מחפש את נשמתו, אבל הוא לא מוצא את נשמתו, הוא לא יודע איפה לחפש אותה. אולי נשמתי זה לשיר, אולי זה יטייל, מה זה נשמתי? תשובה, נשמתך, והנשמה הזאת חיה רק באלוהים. מה? באלוהים. זה מה שכתוב פה. והנשמה הזאת חיה רק באלוהים. אל המנוחה, אלא באלוהים. למה הנשמה חיה רק באלוהים? כי ניצוץ נמשך, זורם מאלוהים. מה שאמרנו, בת המלך, אל המנוחה, אל הבילוי. אתה לא צריך לחפש את האני שלך בהודו. הוא לא שם. אז איפה אני שלי? אלוהים. היה אחד. חיפש 20 שנה את האני הפנימי שלו בהודו. לא מצא. חזר לארץ, הלך ללמוד במכון מאיר. אמר, הנה, הוא לא בהודו האני שלי. הוא בשם. אמרתי לו, הודו לשם. כן. ההכרח של הגוף, או חופש של הגוף, אין לו קשר עם הנשמה? ודאי יש לו קשר. אנחנו לא נגד. החופש, ההכרח של הנשמה, גם מביא ברכה לגוף. והחופש של הנשמה, גם מביא חופש לגוף. אז איפה החופש של הנשמה בגוף? מתי זה? אם אדם הוא נאמן לנשמתו, הגוף הוא גם מאושר מאוד. זה כתוב בתורה הרבה פעמים. לטוב לך. והם שמה תשמעו, ותארצכם יתרום הכל, וסבתא ענייניך, וברך השם. זה כתוב, אני לא יודע, מאות פסוקים. שאם תקיים מצוות, יהיה לך ברכה גשמית. נכון? המון פסוקים. כולל קריאת שמע.
ספר הכוזרי. למה לא כתוב שאם תקיים מצוות יהיה לך העולם הבא, אלא כתוב שיהיה לך העולם הזה? תשובה, כשיהיה לך העולם הבא זה פשיטה. החידוש, שיהיה לך העולם הזה. צריך להבין למה יהיה לי העולם הזה. פעם היה כנס נושרים אצל החרדים, הביאו בעל תשובה, טייס, חזר בתשובה, נתן הרצאה שיש עולם הבא. אמר נושר אחד, אני מאמין שיש עולם הבא, אבל אני רוצה קצת עולם הזה. נכון? אילו דברים שאדם אוכל פירות הם בעולם הבא, והקרן קיימת לו בעולם הזה. כשהעולם הבא מסודר, העולם הזה הוא הפרוסדור, העולם הבא הוא הטרקלין, ומיליוני הפלואורסנטים שבטרקלין הם מאירים את הפרוסדור. הרומאים אמרו, נפש בריאה וגוף בריא. Mens sana in corpore sano. כדי שהגוף שלך יהיה בריא, אתה צריך נשמה בריאה. כלומר, מה המטרה? הגוף. אבל אם הנשמה שלך לא בריאה, הנפש לא בריאה, גם הגוף יסבול. אומר הרב קוק, ואנחנו אומרים, גוף בריא בשביל נשמה בריאה. כי אם הגוף הוא לא בריא, אין לנשמה איפה להיות. אם אני חולה וסובל ואני מסכן ונרדף, איפה זה כתוב? מורה נבוכים. אי אפשר לתפקד רוחנית אם אתה חולה וסובל. אתה לא יכול. אם הורגים אותך, זה מפריע. אם מכים אותך, אם גונבים אותך, זה מפריע. לכן צריך לסדר את זה. גוף בריא בשביל נשמה בריאה. אבל כשהנשמה בריאה, גם הגוף בריא. לפעמים בן אדם מצליח. מה? לפעמים בן אדם מצליח בגשמי. כן. אפשר לדעת זה הברכה ולא... אם אדם מצליח בגשמיות, איך אפשר לדעת אם זה ברכה כי הוא מקיים מצוות או לא? זה קל מאוד. קונה קיצור של רבן ערוך ובודק אם הוא מקיים מצוות. אם הוא מקיים מצוות, ברוך השם יש לו שכר. אם הוא לא מקיים מצוות, זה נקרא ניסיון. דרך רשעים, צלחה. זה קל מאוד לדעת. אני גונב ומרוויח הרבה כסף. אז איך אני יכול לדעת אם זה ברכה או לא? בוא נבדוק. קיצור שולחן ארוך, לא תגנוב. אז זה לא ברכה. זה קל לדעת. אבל זה לא הנושא כאן. הנושא כאן הוא החופש. והנשמה הזאת חיה רק באלוהים. רק באלוהים. זה הסיפור, רבי נחמן. אחד נסע בעגלה ושאל אותם מה יש להם בעגלה. אמרו לו, יין הונגרי. ושאל אותם אם יוכל לטעום. ונתנו לו לטעום. וטעם. ואמר, אין זה יין הונגרי, זה סליבוביץ'. כי מי שטעם יין הונגרי, אותו אי אפשר לטעות. אז הנשמה היא טעמה את האלוהים. אי אפשר לטעות אותו. ואין אמונה עמוקה וזוהרת
כי אפשר שאדם יחיה את חייו ויבצר לאמונה פינה קטנה, פינת האמונה. לא, צריך אמונה גדולה ומהירה שממלאה כל האדם. אין לה לנשמה חיים ואורה, היא מסכנה, רע לה לנשמה, היא מתנודדת, היא לא יציבה, נופלת כצל, היא כזאת רזה דלה ומתדקת, היא בדיכאון, ביסורים נוראים וצחיית צמא אכזרי. היא סובלת, היא בדיכאון. המין האנושי בימינו בדיכאון, זו המחלה הכי נפוצה, ובדיקי ובדיכאון. אז מה הוא עושה נגד הדיכאון? אלכוהול, סמים, הימורים, ספורט אתגרי, בית בושת נייד. ראיתם כבר בית בושת נייד? קוראים לזה סמארטפון. זה בית בושת הכי גדול שהמציאה ההיסטוריה. לא צריך לשלם, לא צריך לנסוע, יש לו בכיס בית בושת נייד. 50% מהילדים בכיתה א' יש להם סמארטפון, ובכיתה ה' 100%. לא מדבר על הצדיק בתלמוד תורה ממול, מדבר על סטטיסטיקה. כלומר, 50% מהילדים בכיתה א' קונים להם בית בושת נייד בכיתה א', ו-50% עוד לא, אבל בכיתה ה' 100%. זהו. למה כל זה? כי הוא בדיכאון. אז כשהוא נכנס לבית בושת, הוא שוכח שהוא בדיכאון. אבל כשיוצא מבית הבושת, מחזיר את הסמארטפון לכיס, הוא עוד יותר בדיכאון. הנשמה מתדכאת, ומי מעכב על ידו? למה? למה אתה חונק את הנשמה? למה אתה עושה לה דבר כזה? מי לא ייתן לה לחיות באלוהים? תן לנשמה לחיות איפה שהיא מאושרה. מי מפריח ציפור שמיים זאת מקינה? הנשמה היא ציפור שמיים, והכן שלה זה האלוהים. לפעמים בספר אורות הכן זה כנסת ישראל, לפעמים הכן זה האלוהים. זה בספר הזוהר, כן? התאוות, זה לא חופש. התאוות של הגוף זה לא חופש, זה כלא. זה כלא. היה אפילו פילוסוף גוי שהעיז לומר את זה. גדולי הפילוסופים של כל ההיסטוריה, סוקרטס, כלומר אפלטון, שנידון למוות, אמרו לו התלמידים, ברח, אנחנו נבריח אותך לארץ רחוקה, אמר לו.
כל החיים שלי אני סובל מן הכלא הזה, הגוף. ועכשיו משחררים אותי מן הכלא הזה, המחי. אז למה לא להתאבד? לא. אתה מקבל מהאלוהים משהו, אתה צריך למלא את התפקיד. אבל אם הוא לוקח את זה ממך, ברוך שפטרני מעונשו של הגוף הזה. אני לא צריך אותו. תביא לי את הרעל, אני אשתה. שתה את הרעל, המשיך לתת שיעור, לאט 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 נחבא ומת. התאבד. טוב, במקום מת התאבד. אז הוא לימד את המין האנושי שהגוף זה כלא. אבל אסור לך לברוח מהכלא, כי התמנית רב בית הסוהר. אז אסור לך לברוח בית הסוהר. זה התפקיד שלך. רב בית סוהר. אז אתה כל הזמן בבית הסוהר, מטפל באסירים וזה. יום אחד אומר לך, שר המשטרה, אתה מפוטר. תודה רבה, תודה רבה. בוא, בוא, אני אנשק אותך. אז למה לא ברחת קודם? אסור לברוח, זה תפקיד. אז אפילו הוא אמר את זה. שהגוף הוא כלא. אבל אנחנו אומרים שאם הנשמה מאירה, גם הגוף מאיר. זה הוא לא אמר. סוקרטס. אבל פחות חצי הוא אמר. סוקרטס הייתה לו אישה רעה, קסנטיפה. הייתה מציקה לו כל הזמן. הוא לא אמר כלום. היה נותן שיעור, שם, לא יודע מה, ביסקוויטים, תה, הייתה באה פלאץ', מפילה את השולחן. עולה לשולחן, טק, טק. היה אמר לתלמידים, לא לקחת ללב. כאילו תרנגולת הייתה עולה. אבל רבי חייא אשתו הייתה מציקה לו. היה מוצא דבר יפה בשוק, היה קונה, צורר בבגדו, נותן לה מתנה. אמרו התלמידים, הרב, עד כדי כך, די לי שהיא מצילה אותי מן החטא ומגדלת את ילדיי. עכשיו הבנתם מה ההבדל בין סוקרטס לרבי חייא? מזמן הבנתם. אז אף על פי שהיו לו בעיות עם אשתו, הוא ראה כמה אור יש בזה. אם כן, אפלטון יש לו מיתוס. מיתוס זה כזה משל של המערה. זה בית כלא. אנשים יושבים במערה על כיסאות, קשורים לכיסא. לא יכולים לקום, לא יכולים להסתובב אפילו. והם רק רואים את הקיר ממול. מה רואים על הקיר ממול? מאחורה, בפתח, מאחורה יש קיר, ומאחורי הקיר אנשים עוברים עם חפצים על הגב. אחד יש לו כיסא, אחד יש לו שולחן, ורואים דברים שעוברים. סלליות. מה? סלליות. חלקיות. רק מה שבולט מעל הקיר. והם חושבים, מה? זה הדוגמה של המערה של אפלטון. זה מה שאמרתי, המיתוס של המערה. והם רואים והם חושבים שזה כל המציאות. זה לא כל המציאות. זה חלקי.
זה רק מה שהקיר לא מסתיר. אבל גם מעבר לקיר, יש פתח המערה. אפשר לצאת אל עולם, מלא אור, מלא גנים, מלא שמש, מלא... אחד קם, יצא מהמערה, אל העולם הנפלא, חזר אל המערה, אמר חבר'ה, חבר'ה, בחוץ, יש עולם נפלא. שט, אתה מפריע לנו, מסתכל. חבר'ה, חבר'ה, זה שום דבר. תפסיק עם השטויות שלך. זה מה, מה שיש, אתה מפריע לנו. חבר'ה, אתה נודניק בסוף. והרגו אותו. זה מה שהרגו את רבו סוקרטס. אז יש עולם כל כך נפלא, כל כך מלא אור. ואתה כלוא במערה, קשור בכיסא, רואה, צליות, חושב שזה כל העולם. לכן אפלטון, כתוב בספר הזוהר, יש פילוסופי יוון שהם קרובים לשביל האמונה. הכוונה, לא כתוב שם אפלטון, הכוונה לאפלטון. קרובים. זה לא שעכשיו נקבע, כשנגמור אורות, נגמד אפלטון. קרוב לשביל האמונה. זאת אומרת, מכולם הוא הכי קרוב. אבל יש שם גם שטויות. במסות. מה זה שטויות? דברים מגעילים, מלוכלכים, מושחתים, שאי אפשר לתאר. כמו שאומר המהר"ל בספרו תפארת ישראל, פרק ט"ו או ט"ז. למה צריך תורה מן השמיים? אתה לא סומך על השכל שלנו? לא. תראה אפלטון. הוא הפסגה של השכל האנושי. תראה איזה דברים מגעילים, הוא אומר. נוראים ויומיים. לכן אי אפשר לסמוך. צריך תורה מן השמיים. אז זה לא עכשיו נתחיל ללמוד אפלטון. הוא קרוב. כמה קרוב, אני לא יודע. אז פחות הוא הבין את הדבר הזה. שהעולם הזה זה כלא. מה שאתה רואה. וסוקרטס קיים את זה. הוא לא ברח. הוא אומר, חוק זה חוק, אסור לעבור על החוק. אבל זה עוול, לא, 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 לא. דנו אותי למוות, אני מת. מוכל טובות. לא רוצה, לא צריך. בבחירות הקודמות אמרו צריך להקים מפלגה. טוב, יזמנו מפלגה. מה קרה למפלגה הזאת? לא היו לה קולות. אומרים שהיו, אבל רימו, לא משנה. מה אמרתי? ברוך שפטרני. אתה יודע איזה כלא זה מפלגה? אבל זה מצווה, בסדר, נקים מפלגה. זה לא הלך? ברוך שפטרני. תודה רבה. אז למה הלכת? חייבים. אבל אם זה לא הלך, עוד יותר טוב. אני צריך לעבוד כל יום לנקות בתי שימוש, אבל חייבים לנקות בתי שימוש. חייבים, ודאי. מצווה גדולה לנקות בתי שימוש. אבל אם אני עובד בתור מנקה בית שימוש, אומרים, אתה מפוטר. תודה. עכשיו אתה תנקה את הספר תורה עם האבק. תודה. עד אשר יבוא משיח והכל יהיה טהור. אם כן, מי ישים אותה בסוגר תשוקת החירות? מי יעצרנה מלשוט
ולא רוחבי שמיים, מקום הזוהר ואוויר הרענן, המלא אור וחיים. הנשמה, נשמת האדם. האדם, לא רק אדם ישראל. בעצמה תכיר מיד את אויבתה, הכפירה. המסגר. מי ישים אותה בסוגר את אויבתה? במבט בוז ושת נפש תשקיף על פני השפחה הנחרפת, הכפירה. יש אנשים אומרים, הרב קוק היה בעד הכפירה. אין לכם מה לעשות בחיים אלא לומר שטויות. הרב קוק היה בעד הכפירה. הרב קוק אומר שבמלחמה נגד הכפירה מתחזקים, אבל הוא נגד הכפירה. הוא אפילו בז לה, איזה ביטויים של בוז בלי סוף. תולעת, תולעת ארסית בזויה מגואלת, שפחה נחרפת, נפלותה. אשר, אז איך זה פועל? איך אנשים כופרים בכל זאת? מה, הם מטומטמים? תשובה? כן, כן, הם מטומטמים. אחרי אשר ייקרה ממני המסווה של הדמיון החשוך והלוהט, שהספיקה איזה זמן לשים על פניה השכלים והמגועלים. הדמיון מלהיב אותך, שכפירה זה חופש, אבל זה לא מחזיק הרבה זמן. למה לשים את הצמחים האלה פה? כבד, הנה אני כותף, שם פה, שאלה כמה זמן זה יחיה, זה דמיון, ידוע. הרמב״ם על הגמרא, על דברי חז"ל, שהנחש היה גדול כמו גמל. הגמל ורוכבו, מי זה הרוכב? היצר. אז מי זה הגמל? הדמיון. היצר הרע רוכב על הדמיון. בלי דמיון אין לו תקווה, והכפירה משתה בך בדמיונות שעל ידי כפירה תהיה מאושר וכן הלאה. אבל שקרים לא מחזיקים הרבה זמן. הדשאים עומדים על פתח הקרקע. מסכת חולין דף סמך עמוד א', הדשאים היו מתחת הקרקע, ירד גשם, זה צמח. אה, מאיפה זה בא כל זה? זה היה. אני לא צריך באופן מלאכותי להכניס אמונה. האמונה נמצאת אצל כל אדם, יהודי, גוי. אני צריך להשקוט קצת, ואז זה צומח. אני לא מכניס מה שאין. אני מגלה מה שיש. ההכרה האמיתית הזאת הולכת היא וקרובה. אוטוטוט העולם יתמלא אמונה. קושי על הרב קוק, הוא כתב את זה לפני 100 שנה, תפריש סמחת, יותר מ-100 שנה, ועדיין יש כפירה. תשובה: א', בתהליכים היסטוריים כשאומרים לך קרוב ועבדתם מהרה 850 שנה, בסדר? רגע קטון עזבתיך 2000 שנה. בתהליכים היסטוריים קרוב
זה לא שתי דקות. המשיח יבוא בקרוב. אנחנו מחכים משיח כל יום. אבל אנחנו לא יודעים מתי הוא יבוא. יכול לקחת שנה, 10 שנים, 100 שנה, 1,000 שנה, 10,000 שנה, 100,000 שנה, 1,000,000 שנה, אף אחד לא יודע. זה דבר אחד. דבר שני, מצב האמונה היום, לעומת מה שהיה בזמן הרב קוק, זה פי 100 יותר טוב. לא נכון, תראה, תקרא עיתון וזה. אל תקרא עיתון, חבל על הזמן. אבל אם אתה אומר לי, תקרא עיתון היום, אני אגיד לך, תקרא עיתון בזמן הרב קוק, אוקיי? אל תגיד, הימים ההם היו טובים מאלה. שכחת מה היה כך אז. שכחת איזה כפירה הייתה בזמן הרב קוק. אז איך אתה יודע? יש מאמר הדור. הדור אידיאליסט. כל פעם שרבינו הרב סיודה לימד מאמר הדור, שאלו, הדור האידיאליסט זה היה בזמן הרב קוק. עכשיו הוא לא אידיאליסט. הוא אומר, הדור היום הוא יותר אידיאליסט מאשר אותו. יום אחד תלמיד אמר לו, לא נכון. אמר לו, תגיד, אתה היית חי אז או אני הייתי חי אז? אם אתם פוגשים בן אדם בן 90, נכון, יש כאלה. היה בן 20 במלחמת העצמאות, תשאלו אותו. אם יש יותר אידיאליזם היום או יותר אידיאליזם אז. פגשתי הרי כאלה אנשים, קיבוצניקים, חילוניים. שאלתי אותם, ובוודאי עכשיו יותר אידיאליזם. לא, אבל קראתי סיפור על הגיבור הזה. ודאי היו אנשים אידיאליסטים. וקראת סיפורים על אנשים בתל אביב שלא השתתפו במלחמת השחרור, אלא ישבו בתל אביב בבתי קפה בלילה ושתו קפה, כשאחיהם נלחמו על מלחמת השחרור, ואחריהם מרחוק ראו את האורות בתל אביב. קראת את זה? זה מרגיז. זה הורג אותך לקרוא דברים כאלה. לא אומר את זה לדבר על לשון הרע אז, אבל היום זה לא כך. היום הגיוס, יודעים כמה אחוז הוא? במלחמת, אני יודע, שלום הגליל, וזה מלחמת ששת הימים, 110%. אנשים לא גייסו אותם, באו. למה אתה בא? אני מלחמה. אבל לא גייסו אותך. טוב, טוב, בוא, בוא, בוא. אחד ראה במלחמת העולם השנייה שנכנסים. היחידה שלא נכנסת. ולא קראו לו. מה זה פה? הלך, לקח את הציוד, את התיק, את הכובע, את הזה, פלדה, הגיע ליחידה. אמרו לו, מה אתה עושה פה? היחידה שלי. מה זה היחידה שלך? אדם בן 60. זה היה היחידה שלי לפני 30 שנה. לך, לך הביתה, סבא. אני לא הולך הביתה, אני נשאר פה. מה זה אתה נשאר פה? זה פה זה סבא. אני... אבל אין לנו ביטוח, יקרה לך משהו. אני נשאר פה. ומה אתה עושה פה? אני אעזור לממפה. פעם הייתי ממפה, אני אעזור לממפה. עקשן כמו פרד. נשאיר אותו. הממפה יצא מכלל תפקוד, נפצע, הוא הוביל את היחידה. והבן אדם הזה, איפה הוא גר? בתל אביב. ומה המקצוע שלו? יש לו בר. זה המקצוע שלו. אמרתי, ביש מלבר ותו מלגב. זה בתיקוני זוהר. ביש מלבר מבחוץ, תו מלגב, טוב מבפנים.
בשביל בר. מי אמר לך שעכשיו פחות אידיאליסטי מאשר פעם? מי אמר לך שהיום יותר כופרי מפעם? תראה דברים נוראים, הוא אמר הבן אדם הזה. כן, הוא אמר דברים נוראים. כל הכופרים שבכנסת הם עושים קידוש, הם אוכלים מצה, זה כופרים זה, תתביישו. לוחמים נגד ברית מילה. גברת חברת כנסת, את לוחמת נגד ברית מילה? כן. ולבן שלך עשית ברית מילה? בוודאי. זה כופרים זה. פעם היו כופרים. איפה הכופרים שהיו פעם? זה לא... לכן, א', זה תהליך ארוך. ב', משתפרים. 40% מעם ישראל הם מסורתיים. אשכנזים, לא ספרדים. ספרדים מסורתיים תמיד היו. עכשיו זה אשכנזים. מה זהו מסורתי? שבת, כשרות, טהרת המשפחה. אבל הולך בלי כיפה. אבל שולח את הילד לבית ספר דתי. הוא מסורתי. איך הוא נעשה מסורתי? ככה. מהאוויר. קוראים לזה התשובה השקופה. כי לא רואים שהוא עשה תשובה. הוא הולך לברים, כן. עושה, צורך תרבות זולה. הוא מסורתי. שאנשים עכשיו עושים ציציות בחוץ בלי כיפה. כן. אני מדבר על משונים. המכונים בישיבות משונידיק. אני מדבר על 40% אנשים, לא הולכים עם כיפה, עם ציציות בלי כיפה, הולך בלי ציציות, בלי כלום. הוא נעשה מסורתי. מתקרב. ממה? מהאוויר, מהכל. לכן, לאט לאט, האמונה נכנסת. אסיה ואמריקה ואירופה הנאורה וכל העולם הממודן, זה מילה שהמציא הרב קוק, הולך לפי המודה, ממודן. העולם הממודן. תגיד לאשתך, או, יש לך שמלה ממודנת. או, תודה רבה. מה זה ממודן? בכלל כבר נילאו, נסו את סבל עול הכפירה הקשה. נמאס להם מהכפירה, סובלים מהכפירה המכבדת על האדם ועל רוחו. זה לא חופש, זה בצורה. יותר מכל תרסיד של אמונה היותר תרחנית. זה נכון, לפעמים האמונה היא תרחנית. האמונה לא אמורה להיות תרחנית, אבל לפעמים היא תרחנית למצוות, וזה מכביד, וזה... איי, איי, איי. ונתון, לא תיתן מאומה. אפשר לקבל את הספר, מידות הרעילה. מידות הרעילה. מוסר אביך, מידות הראייה. איי, איי, איי. לא יודע בהוצאה הזאת. יש פה הוצאה רגילה קטנה, שיש רק מידות הראייה ומוסר אביך. זה בעיה, הזיכרון החזותי. אדם
ערך אמונה פסקה כף א', אדם עובד הוא הכופר, חייו אינם חיים, כיוון שאין אידאל במציאות הכללית לפי מעמדו הנפשי, שוב אין אפשרות לזיק של אידאליות פנימית אמיתית שתהיה מושרשת בקרבו, וחיים בלא אידאל מושרש בעומקם, הרי הם גרועים מחיי בהמה. על כן, מי שמתאר נפשו ומעמיד את סכום חייו על התוכן האידאלי הראוי באמת לאדם ישר לחשוק בו, רק בו, ימצא מיד את נטייתו החזקה אל האמונה, והשעשוע העליון של אור עליון יחייהו, וממילא ירצה להצביע, לצבוע, להצביע את הצבע של חייו, שם המעשים והתנהגות החיצונית, על פי אותו עניין המתאים אל החשק האידאלי הפנימי, וכו' וכו'. אז האמונה היא לא אמורה להיות תחנית. משל של המגיד מדובנה. אחד אמר, איבדתי את החבילה שלי. מישהו מצא את החבילה? חפשים, אחד בא מתנשף, חבילה. לא, זה לא החבילה שלי. חבילה שלי לא מתנשפים. שנאמר, כי לא בי יגעת ישראל. התורה היא לא תחנית. היא נעימה, היא קלה. אבל אפילו נגיד שהיא תחנית. כי לא הבנו ולא הסתבכנו. הכפירה הרבה יותר תחנית לאין ערוך מאשר האמונה. התורה לא באה להטריח את האדם, אלא לתת לו חופש עליון. אז זה יהיה באסיה, אמריקה, אירופה, מה שכחנו פה, אפריקה, הוא שכח אפריקה ואוסטרליה. טוב, אוסטרליה זה חלק מאנגליה, זה חלק קצת גדול, אבל זה, הוא שכח אפריקה. אפריקה המצב יותר קשה, אבל בסוף גם הם יחזרו לאמונה תמימה. טוב, עד כאן היום.